הבנות להיות באותו רגע. זה כל הדברים האלה, אין לנו מראש. זמן, זה מזמן, משהו. אנחנו לא מכינים. אתה מזמין, אתה לא יודע מה אנחנו עושים אחר כך. זה מה שלי, גם הפלאפל שלנו ככה, גם הצ'יפס. אין לנו דברים שזה מוכנים לראש. חוץ מהחומוס, ולפעמים הרבה גם לא עושה את זה, שאנשים מחכים שלי נשאר. אתה לא יכול לעבור שישי, לא ידעתי שאתם תראו. ימי שישי אנחנו פתוחים, אבל צריכה להזמין, בשבת גם אנחנו פתוחים חוץ מיום ראשון. גם אנחנו נוצרים, גם הרבה לא עושה סידורים. חלק שעושה סידורים יותר מאשר, אבל אני מרגישה שעדיף היום אחד שיגור. גם אני, גם אני נכון. אני פה 42 שנה, אני עובדת. אני עם בעלי גם, אתם עם בעלי, בבית, לא איתו. עד שהוא נפטר, כן, אבל אני פה כל הזמן. יפה. טוב, תודה רבה. הנושא הזה בכיף, יש לנו הרבה דברים, יש לנו מרקים עכשיו. הנה עכשיו אני הולכת לכם. גם תשמלים ומולעים, וגם חוקר, וגם בצד, ויש לנו בעונה, עונה עכשיו, הרבה זה לקבל.